לא, לא, חבר'ה, אנחנו רוצים לברך באהבה, אז כל אחד שואג לחבר שלו, לאבא שלו, לאמא שלו, למי שלו, עוד פעם. יברך לך, יברך לך, אדוני, אדוני, וישמרך, וישמרך, יאר אדוני, יאר אדוני, פניו אליך, ויחונך, ויחונך, ויחונך. עכשיו רגע שנייה, אני רוצה את כולם מברכים מה שאתם רוצים לאחל למי שלא להוריד את הידיים עדיין. אם את קריאת שופר אתם מברכים לכולם, הרב יצחק. וברשותכם, את אותה ברכה יברך הכהן הגדול מאחיו, מרקו הכהן. הוא יברך אותנו, כולנו נקראת להגנה. היידה מרקו. יברך לך אדוני וישמרך. אמן. יאר אדוני פניו אליך. אמן. יברך חונקה. אמן. אדוני פניו אליך. ויישם לך שלום. אמן. תקימו ברכה, אני תוקע לכבודכם ששערי שמיים יפתחו. אמן.